מכשירים בעצם, המטרה היא להכניס את הכדור לתוך החור במינימום מכות, כמו כל המשחק. כדור נחת לנו פה מהמגרש, אנחנו רוצים להכניס אותו לחור בצורה הכי משמעותית, הכי מהירה. עוד פעם, החזקה, אתה רואה יש חלק שהוא ישר פה, האצבע הזאת עליו, יש כאלה ששמים יד אחרי יד, יש כל מיני שיטות. אני מחזיק את זה עם האצבע כמו שרגיל, שתי אצבעות מחזיקות ישר. עכשיו, אני לא עומד כמו בגולף, מצד ועושה תנועות כאלה, אלא אני עומד מעליו, מעל הכדור. הקו הלבן, הישר, מעליו, מסתכל, לא מזיז את הראש עוד פעם מכדור, עומד, לא נותן מכה חזקה שזה יהיה טוויסטים, אלא בעדינות. ואז אתה מלווה את הצילום גם לתוך הבור, כן? נותן מכה מאוד עדינה, ואז אני רואה שנתתי מכה ארוכה מדי. אם כך, אנחנו צריכים לשנות לפי הזווית של המגרש. לא לתת מכה חזקה, ללוות אותו, ואז הוא נכנס פנימה, יפה. בסדר?